בעזרת השם, שבת הזאת הולכים לקרוא פרשת מצורע, ואומרת התורה הקדושה, וידבר אדוני אל משה לאמור, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, והובא אל הכהן. ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, וראה הכהן והנה נרפא נר הצרעת מן הצרוע. ציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות, ויצר איזו שני תולעת ואזוב. ציווה הכהן ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים. את הציפור החיה ייקח אותה, ואת עץ הארז ואת שני התולעת ואת האזוב, ותבל אותם ואת הציפור החיה בדם הציפור השחוטה על המים החיים. ויזהה למטהר מן הצרעת שבע פעמים ותיארו, ושילח את הציפור החיה על פני השדה. ביאז המטהר את בגדיו, וילח את כל שערו, וחז במים ותאר, ואחר אבל המחנה וישב מחוץ לעולו שבעת ימים. והיה ביום השביעי, גלח את כל שערו וכו'. טוב, אני אעצור פה. חז"ל אומרים, מה העניין שהמצורע הזה צריך להביא דווקא קורבן של שתי ציפורים, דווקא ציפורים, חיות, טהורות, ועץ ארז, אזוב, שניטולת, מאיפה זה בא? אנחנו יודעים, אנחנו אוחזים ימים ספורים, אבל שבוע הבא בסייעתא דשמיא, יום שישי בלילה, ליל שבת, כל ישראל יסבו סביב שולחן הסדר, כל אחד יכריז על כך שהוא יצא מעבדות לחירות ומשעבוד לגאולה, וכולנו נגלה בעצמנו שאם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותנו ממצרים עד עכשיו, היינו כולנו עבדים, כולנו היינו משועבדים לפרעה במצרים. לפיכך אנחנו חייבים להודות. הרבה יש להם בדעת ששעבוד זה רק שעבוד גוף. כן, היו שעובד, אז כל אחד מדמיין, סחיבת לבנים וכו', ועבדות, וחוסר, אין חירות, אין לך חיים, אין לך, בסדר, מצוין. אבל רבותיי, צריכים לזכור גם את גלות הנפש, את השעבוד של הנפש, את אותו עניין של מה שקורה היום, שאדם משועבד לרצונות שלו, לתאוות. ממתת שערי טומאה היו במצרים, אלו עובדי עבודה זרה ואלו עובדי עבודה זרה. רבותיי, לעבוד עבודה זרה זה להיות משועבד. לעבוד עבודה זרה פירושו דבר לבטל את החירות העצמית שלי. אני לא שולט, אני נשלט. אני מקווה שאני מדבר ברור. כשעם ישראל קיבלו את התורה, כתוב שמה, והמכתב מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. חז"ל אומרים, אל תקרא חרות אלא חרות, כשאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. מהי החירות האמיתית? אלא אותו אחד שעוסק בתורה, אותו אחד שמתעסק עם התורה, שזה העסק שלו בחיים, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגים יומם ולילה, שהוא מבין שהעיקר בעולם זה בתורה, שהעיקר החיות שלי כאן בעולם הזה זה לתקן את הבהמה הזאת שקוראים לגוף. שאם הסוס הזה ישתלט עליי שקוראים לו גוף, אני אבוד. לראות אנשים שכל מרכז חייהם, רבותיי, זה תאווה ותאווה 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 ותאווה, אין כלום. הוא משועבד. הוא לא יכול להגיד לעצמו לא. הוא לא יכול לעצור ולהגיד לא. אלא תראה, תשמע את המילים, אני חייב. שמעתם את המילים האלה? אני חייב עכשיו זה, אני חייב זה, אני חייב... חייב אותך, ריבונו של עולם. הוא עבד. התאוות שלו מושלות עליו. הוא שומר הרמב״ם שיש באדם מורגשות ומושכלות, והמורגשות זה בלב, רגש, תאוות, זה הלב, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה מקור התאוות והחשקים, שזה אנחנו מנחים תפילין של יד כנגד הלב, כדי לשעבד את הלב. ויש את המוח, הוראות מטכ"ל מלמעלה, שזה המוח שלנו, שם המשכנה של הנשמה, ששם זה המחשבה, זה המושכלות, שכל. שכל אומר לא, אסור, מה פתאום, לא מתאים, לא ראוי, לא יפה, לא שייך. אבל הלב אומר, עזוב אותך! אומר הרמב״ם, תדע לך, בדרך כלל, אצל בני האדם, המורגשות מתגברות על המושכלות. זאת אומרת, הרגש, התאווה גוברת על השכל. אלא אם כן האדם עוסק בתורה, ואז הוא מסוגל להגביר את הנשמה על הלב, ואז המושכלות שבו גוברות על המושכלות, ואז המוח אומר, לא! הלב רוצה, אומר לה, אסור, ואז אני עושה. זה יסוד של בן אדם.
היסוד של האדם, רבותיי, זה כשהאדם זה אדמה לעליון, שאני משליט את העליון על הגוף התחתון. שהרוכב שולט על הסוס. הנשמה היא השולטת. לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. לרשעים הם ברשות ליבם, צדיקים ליבם ברשותם. זאת אומרת, אני מסוגל ללכת נגד הרצון שלי. הרצון אומר לי X ואני אומר לא, Y. וזה נגמר. נגמר הוויכוח. אנחנו רואים לפעמים צדיקים בניסיונות קשים שהיו והם התגברו, אתה... יו, איך הם עשו את זה? כי הם פשוט למדו איך להשליט את המוח על הלב. וזה מה שהתורה מלמדת אותנו. להשליט את המוח על הלב.